رشاد شعبان رشاد متسورع زوتي يا تورات متسورع بيوم تعرضه أمر ربي يوشع بن لوي خمس تورات كتبوا متسورع خمس بعين ميلاد تورا كتبوا متسورع ألف زوتي تورات زوت تورات متسورع زوت سلحة زوت تورات نجاة زراعات شتايم زوتي תורת המצורע. שלוש, זו תורת אשר בו נגע צרעת. ארבע, זו התורה לכל נגע צרעת. וחמישית, זו תורת הצרעת. חמש פעמים פסוקים שמופיע בפסוקים עם הצרעת המילה תורה. ללמד שכל האומר לשון הרע עובר לחמישה חמישה תורה. זה ויקרא רבה. ככה אומר, חמישה פסוקים שממש כל אחד מהם תעובר על התורה. ושואלים, מדוע נאמר במדרש שהוא עובר על חמישה חומשי תורה? הרי אתה יכול להגיד שהוא עובר על כל התורה כולה, מה אתה מעריך לי? חמישה חומשי תורה. למה? תביא על התורה, כל התורה כולה. למה? כמה יש לך בתורה איזה חומשים? שבע, שמונה? יש לך חמישה. למה אתה אומר חמישה חומשי תורה? תגיד על התורה כולה. אלא, אומר בעל מנחה בלולה, אחד הפרשנים על התורה, כותב ככה, בכל חומש, בכל חומש והחומשים, מסופר על עוון לשון הרע. בכל חומש מהחומשים מסופר על עוון לשון הרע. תראו זה יופי, תראו זה יופי. בראשית, איזה לשון הרע יש? נחש, מעשה הנחש הביאה לחווה. בשמות? דתן ואבירם. מרים. דתן ואבירם, כן. ויקרא מה נאמר? לא תאכיל לעמך. במדבר, מסופר על מעשה מרים. מעשה מרים בעצם מסופר במדבר. בדברים נאמר ארון מכה רעהו בסתר. מה זה אומר? זה בעצם הולך לשון הרע. נמצא, הבנו למה חמישה חמישה תורה, כיוון שמכל אחד מהחומשים מוזכר על עניין של שון הרע. אמרתם למה מן... הלאה, זה אחד הדברים. זאת תהיה תורת המצורע, ביום תארותו. אומר, הגמרא אומרת, זאת תהיה תורתו של מוציא שם רע. מה זה תורת המצורע? זאת תהיה תורתו של מוציא שם רע. זה הגמרא במסכת ערכין אומרת. בספר חובת הלבבות, מובא ככה, זה אתם מכירים, אדם שמדבר לשון הרע, נכון? נטלים ממנו מצוותיו ועוברים לזה שהוא דיבר עליו, נכון? ולא רק זה, זה שגם מדבר, הוא גם לוקח את העבירות שדיבר עליו. מוכר לכם הדבר הזה, נכון? יפה. וזהו שנאמר, זהו שנאמר ככה, זאת תהיה תורת המצורע ביום תארתו. ביום שמתאר עצמו ועושה תשובה, אז נחשב תורתו. זאת תהיה תורת המצורע. מתי זה תורתו? הרי עד עכשיו הסתלקה ממנו. ביום טהרתו, כאשר הוא יטהר מחטאו ויחזור בתשובה, אז תחזור לו תורתו. ביום שעושה תשובה, אז נחשב תורתו. אבל עד עכשיו, אינה תורתו. למה? שהיא עברה לחבר שהוא דיבר עליו. וזהו שאומרת הגמרא בראש השנה. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. מה הכוונה? מדובר באיש שדיברו על לשון הרע. והוא מעביר למידותיו, הוא לא מקפיד, ולא משים מידה כנגד מידה. הוא אומר, מה, דיבר עליי, אני אעשה לו, אני אחזיר לו, לא, שותק, מעביר על זה. נכון, הבנתם? עכשיו, זה הבנו. יש גמרא נוספת בקידושין שאומרת, טוב שברופאים לגיהנום, נכון? היינו, שהמדבר לשון הרע הוא רופא טוב, לאותו אדם שדיבר על לשון הרע. למה? למה? כי זה שדיברו עליו, הוא נרפא מכל חטאיו. והרופא שדיבר לשון הרע, הוא בעצם, הוא לגיהנום. טוב שברופאים, אני מרפא את ההוא, אחרי שאני מדבר לשון הרע, אני מרפא את ההוא, רפאתי אותו, אני הולך לגיהנום. זה מה שאומר פה, זה מסביר את הגמרא, הבנתם? טוב שברופאים, אני מרפא אותו, ברגע שאני אומר לשון הרע, אין בעיה. אבל בן אדם צריך לשמוח שידברו עליו. כן, אבל מצד אחד לא. מצד שני, שלושה עם זה. גם תקיטרוק. מצד אחד בדיוק, זה תחבר. מי שמדבר זה שרשומה וזה שרשומה. כן, שלושה. בן ישחק כותב שם, בהסבר שלו. החפץ חיים גם אומר, גם החפץ חיים. בן ישחק כותב שם, בן ישחק כותב משהו יפה, אומר, בברכה, בהשיבה שופטנו כמדומני, רגע, באיזה ברכה מופיע שם, שבשים חלקנו עמהם. השיבה שופטנו. על ידי משבח. על הצדיקים והחסידים. לא. על הצדיקים והחסידים, על שמחם, על זקניהם, בעצם. ועל גרצב עלינו, יאמור חמך. ותן שכר טוב בכל מלחמי שמך באמת, ושים חלקנו עם מים. מה הכוונה? מה הפשט?
אומר רבי נשחי, שימו לב, זה רעון עצום. אומר רבי נשחי, בורא עולם, אתה כתבת בתורתך שאדם שמדבר לשון הרע, אז העבירות שלו, בעצם, סליחה, כל המצוות שלו עוברות לזה שהוא דיבר עליו, והעבירות, מה שדברנו עכשיו, והעבירות שלו עוברות אליי, לזה שדיבר. אומר רבי נשחי, ריבונו של עולם, אני לא רוצה. ושים חלקנו עמם עם מי? עם אותם שלא רוצים שכר הזה. זה שדיבר על הלשון הרע, לא. תראו מה הפסוק, מה הברכה אומרת. על הצדיקים הרחזים ועל שירת המחה בישראל ועל זקניהם, ועל פרס ועל גרצל ועלינו, יאמון לחנך ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. ושים חלקנו לעולם לא נבוא. זאת אומרת, גם זה שדיבר על הלשון הרע, אני לא רוצה שהשכר, לא רוצה עכשיו שבגללו יענש. לא. ושים חלקנו אותם, אותם צדיקים שלא רוצים שכר שלא שלנו. למה? לא רוצה לראות על חשבון אחר. למה? בסוף שמה יקרה? שאני אהיה בגן עדן על חשבונו והוא יהיה בגיהנום? מה פתאום? תן לי את החלק שלי. ושים חלקנו עמהם, עם אותם שלא רוצים שכר שלא שלהם. על חשבון אחרים. חשבון אחרים. זה מי שחק אותם את זה. רגע. ומה זה אומר לגבי העבירות? זאת אומרת, העבירות גם שלא ייקח. אם אני לא אקבל את המצוות שלנו, לא יקבל, לא יתן לו גם לא, בסדר, כן, ברור. מה ברור? מה אתה רוצה? אתה רוצה גם עבירות? קצת, אם כבר הזכרנו את העבודה לשון הרע, בואו קצת נדבר על העניין הזה. חטא לשון הרע כל כך חמור, שלא רק שאסור לדבר בגנות חברו, אלא גם מספר בשבחו אסור, אתה מבין? לפעמים יש מצבים ש... מה לפעמים שמותר להגיד? רגע, לא, אני אגיד לך משהו. לפעמים יש מצבים שאסור לדבר, דוגמה, אני יודע שאתה לא... אתה בקצר אותו. אתה בקצר אותו. אם בקצר אותו אסור להגיד, אבל אני מקצר אותו. מותר לך מעיקר הדין. פעמים מתוך שבחו אתה... מגיע לגנותו, בדיוק. אומר החפץ מתוך... זה קשה, זה לא קל. שמתוך שבחו בא לגנותו, ככה אומר החפץ חיים. כמו כן, הזהירו לחכמים באבק לשון הרע. כלומר, שלא יאמר אדם נורא בפלניה. זה דוגמה שהחפץ חיים הביא אותה. מה הכוונה? פעמים שואל אותך בן אדם, תגיד לי, איפה אני יכול למצוא אש? אומר, פה, בבית הזה אתה יכול למצוא אש. למה שם חביבי יש שם הרבה אש? מה הכוונה? אנחנו מנגלים כל היום. זה לשון הרע. אבל תשמע, הוא שאל אותי איפה יש אש, אתה יכול להגיד לו, תשמע, לא יודע, אני חושב ש... אני חושב שיש, לא יודע, אולי פה תבדוק לו, אולי פה תבדוק יש, אני לא יודע. אתה יכול להגיד לו שמה, אבל לא לתת הסברים ולמה כמה. כן, נורא בפלניה, יש פה אש הרבה וזה, שמה? הכוונה היא, אתה מדבר כאילו, פה עושים הרבה מנגלים, מה שקרה. מה הרבה מנגלים, מה מי שאומר הרבה זה? לא, הכוונה שכל היום בשרים, בלגני, ביטול תורה, אבל זה דרך, הכוונה זה... הכוונה היא שהנה, הוא מסביר את זה חפץ חיים, ששם תמיד יש מצויה שאוכלים וזוהלים יתר על המידה. זה שם חפץ חיים. על כך היה אומר המגיד מקלם, תקשו איזה יופי, על הפסוקים בתהילים. תמור איזה חידוש יפה מאוד, המגיד מקלם, תראו איזה יופי. אמרתי יש מרא דרכי מחתו בלשוני וכו', נעלמתי דומיה, נחשיתי מטוב והבין עקר. חם לבי בקרבי, בהגיגי תבער אש, דיברתי בלשוני. כל זה פסוק בתהילים, אומר דוד המלך. דוד המלך היה תוהה למה הוא נענש. תשמעו איזה יופי. למה הוא נענש? מה קרה הוא נענש? הוא תוהה. היה הרי חלק מהימים שהוא היה ייסורים. הוא אומר, למה נענשתי? מה קרה? בעוד שהיה נזם שהוא הרע. הוא היה נזם שהוא הרע. ולכן אמר, נעלמתי דומיה. ריבונו של עולם, למה אתה מענשתי? נעלמתי דומיה. ככה הפסוק מתחיל. לא דיברתי. יתרה מזאת. לא, עכשיו בהתחלה הוא אמר, אמרתי אשמרה דרכי מחתו בלשוני. אמרתי נשמור חתו בלשוני. ומה עשיתי בשביל זה? איך אומרים, נעלמתי דומיה, לא דיברתי. טוב, נו. יותר מזה, יחשיתי מטוב. מה זה יחשיתי מטוב? נזהרתי גם לא לדבר טוב. כדי לא להגיע לרע. מה שאמרנו קודם, שלא ידבר שמרו, שלא יגיע לגנותו. יחשיתי, מה זה יחשיתי? שתקתי מטוב. גם טוב דיברתי. כדי לא להגיע לדבר רע, לשון רע. ואף על פי כן, מה המשך הפסוק? הוא כאבי נעקר. מדוע אין לי? אז אם ככה, למה אני כואב מיוסר? כאבי נעקר, כבר יושב הכאב יושב עליי. אז למה אני מיוסר? אתה יודע למה? תראה המשך הפסוק. חם ליבי בקרבי, ליבי לוהט, שאני מעלה על זכרוני. למה? למה? כי בהגיגי תבער אש. שאני הייתי אומר, בהגיגי תבער אש מה? שהייתי אומר, אולי יש אש בבית פלוני. בהגיגי תבער אש.
אש, אתה יודע, אש, שאולי אני הייתי אומר לבן אדם, בהגיגה הייתי הוגה ואומר, אתה יודע, לא מדבר שורה, אבל שואלים אותי, תגיד איפה יש אש, הייתי אומר, פה יש אש, פה יש הרבה אש, אולי בגלל זה. כשזה מה? זה אבק שורה. דיברתי בלשוני, ואז אני הבנתי שגם זה דיבור שורה, ועל כן אני מתייסר. הייתי חושב שאולי בגלל שתקתי, לא, נו. נו, אז למה כן מתגע? אתה למה? אולי בגלל שהייתי בהגיע אש, שהייתי אומר, אולי יש אש בבית פלוני, על זה נענשתי. אומר בן ישעי, ככה, אומר בן ישעי על הפסוק, וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות. מדוע לוקחים שתי ציפורים? למה שתי ציפורים דווקא? שוחטים אחת, משלחים אחת. לוקחים שתי ציפורים, שוחטים אחת, משלחים אחת. למה? יש גמרא בירושלמי שאומרת ככה, רבי שמעון בר יוחאי אמר לפני בורא עולם, אם הייתי מעמד הר סיני הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה שתי פיות, אחד דברים טובים, דברי קדושה, אחד דברים בטלים, דברים בטלים, שאר צרכים. מיד חזר בורא שבי ואמר, לא, מספיק פה אחד. למה? בסוף בשתי הפיות דברו שורה, בשתי הפיות עדיף שיהיה אחד, זהו. כי הוא אומר, תשמע, אומה אחד, אם פה אחד אין העולם יכול להתקיים, על שתיים, על אחד חמה וחמה. והנה, כפול, בדיוק. שימו לב, תראו כזה בן ישחי. והנה, הציפור, מה הציפור רומזת? לשון, פטפט, ציפור, תספיקה, מפטפטת כל הזמן, נכון? בתחילה לוקחים שתי ציפורים חיות טהורות, לרמוז לשתי פיות, אחד לקודש ואחד לחול. ולאחר שוחטים ציפור אחת, כן? ואת השנייה משלחים, זה כנגד לשון אחת שביטל נשארה לשון אחת. למה שתיים אומר הבן ישחי? זה זכר למה שרשבי אמר, שבאמת לוקחים שתי פיות, מה שאמר רשבי. אבל שוחטים אחד לתקן את הלשון הרע, ואחד משלחים, שלא צריך, חציב שעדיף שיהיה פי אחד. זה ככה לרמז על מה שאמר רשבי. טוב, עוד משהו לסיום אחרון. גם כן קשור שוהרע, אתם יודעים, דוד המלך ביקש והתחנן לפני בורא עולם, הוא אומר מדרש רבה, ביקש לפני בורא עולם, ריבונו של עולם, עשה שאמירת תהילים, אמירת תהילים שעם ישראל אומרים, תהה לפניך כאילו מתעסקים בנגעים ואוהלות. נגעים זה דברים קטמים וכל מיני צרעות מיניהם, דברים שהם מאוד מאוד כבדים. אם יהודי יקרא לפניך תהילים, תן לו שכר כי מתעסק בנגעים ואוהלות, אתה יודע, כל שאדם מתייס. מחזקיה, לא? מחזקיה, כל התינוקות היהודים נכון, נקים. כי הוא דקר חרם מדן עד באר שבע. מה עושה? דקר חרם בית המדרש ואמר, מי שלא מתעסק, נדקר בחרם. ותקו וראש, כולם בגלל זה. הכפייה דתית. כן. זה ההלכות הכי, כאילו... ההלכות קשות מאוד. הסוגיות הכי קשות. נכון. ידוע, הרי כל שאדם, תראה, כל שאדם, כן, כל שאדם מתייגע בלימוד תורה שיש לו שכר יותר, פונקציה על האגרה. אדם קורא תהילים, מה וזה יופי, מה קשה תהילים קורא תהילים? אמר דוד המלך, לא, אם אדם לא יודע את הפשט, לא יודע, קשה לו מאוד, וקרא תהילים, ייתן לו שכר, כמו נגעים בוהלו, עד כך. נו, מה אתה רוצה להגיד בזה? אמרו, תראה מה זה. יכול להיות שצרעת בבית יהודי, צרעת. ולמה צרעות באות? בגלל נגעים. צרעות באות בגלל נגעים. שורע בא בשום, למה, מה זה מצורע? אדם מצטרע בגלל שדיבר שורע. יכול להיות שיכנס לבית הזה תמיד חכם עצום ויראה את הצרעת הזו בקירות הבית, הוא יכול להגיד, בואו, זה צרעת, תמה כלום, כלום. הוא ילך להגיד, יקרוא לכהן לא גדול, לא כהן חכם, כהן עם הארץ, עם הארץ, עם הארץ, כהן אידיוט, לא אידיוט, כהן אידיוט, פשוט, עם הארץ, תראו אותו מזה. בא כהן, אומר איפה, מה זה? תמה, יצא מהפה שלו, הבית תמה. תמיד חכם, ראה את זה, צעק תמה, לא עזר כלום. בא כהן עם הארץ ומתמה את הכל. אני למדך רבותיי. אמר, צריך לא יודע. תמיד חכם אומר לו. אמרו לו מה להגיד? כן, תגיד ככה. הרי תמיד חכם בקי. לא יצויר, תמיד חכם בקי ב... לא אגיד, לא יודע, מרות. תמיד חכם, דומה זה. אבל... נגיד שהוא לא יכול לפסוק, כי אין לו פסיקה.
אבל הוא אלוף בית המלך. כנגע נראה לי בבית. כנגע, יפה. אפילו תמיד חכם, שיודע שהוא נגע ודאי, נגע ודאי. לא יפסוק מהדיבור ויומד ויאמר, נגע, נראה לי. כנגע. זה רשי אומר, עד כאן זה לשון רשי. בביתו אמרו, קל וחומר בית חברו. מכאן, אפילו תמיד חכם, חסיד, קנאי, צדיק, יחוש את נפשו, לא תמיד יגיד, נגע נראה לי, אלא כנגע. עד שבוא תמיד הכהן ויפסוק. תמיד חכם לא יכול לפסוק, למה? כי אתה כאילו אתה מוציא לעז לפה שלך.